המשוררת מיקה בן שאול כתבה, הסיבה שנדמה לך שיותר קל לאחרים היא שאת רואה את ההצגה של כולם וחובה את מאחורי הקלעים שלך. כולנו מציגים לאחרים רק חלק נבחר מתוך מאגר שנמצא מאחורי הקלעים שלנו. במפגש שלנו נדון בהצגת העצמי של בני נוער במרחב הפיזי ובמרחב המקוון, דרך תיאוריית הצגת העצמי של גופמן. בהקשר הזה נתייחס גם לנוער טרנסג'נדרי. לכם בשידור נמצאות שלי, מיכל ואמיליה. אז מי הם אותם מתבגרים שאנחנו מדברים עליהם? מה מייחד אותם? בואו נתחיל בכך שלפי הספרות המדעית, גיל ההתבגרות זהו שלב של מעבר מילדות לבגרות, שבו מתפתחים העצמי והזהות של המתבגר. במהלך התקופה הזו המתבגרים חווים תהליך של היפרדות ונפרדות מההורים, שמשפיע על קביעות העצמי והזהות העצמית שלהם. בשביל לגבש העצמים, המתבגרים מחפשים את הקרבה של קבוצה משמעותית עבורם, שהיא בני גילם, קבוצת השווים. הם מגבשים את העצמי בעזרת התנסות בהתנהגויות שונות, בעזרת השוואה ותגובות של בני גילם, ומחפשים אישורים ותגמולים מהם. מכאן אני רוצה להתייחס לתיאוריית הצגת העצמי של גופמן ולקשר אותה למתבגרים. בתיאוריה של גופמן משתמש במטאפורה של במה במאחורי הקלעים. הבמה לטענתו מתייחסת לגרסה אידיאלית שאדם מנסה להציג בהתאמה למה שהוא חושב שהקהל ספציפי רוצה לראות. ומאחורי הקלעים נעשים כל העבודה והתהליכים הנחוצים על מנת לשמר את אותה אידיאליות לקהל הספציפי. אחד המושגים שגופמן תיאר היה ניהול התרשמות, שבו אדם רוצה ליצור רושם מסוים אצל אחרים, ולכן ינסה לשלוט בהתנהגות שלו ובתגובות של אחרים. אז אם נסתכל על המתבגרים, נוכל לומר שהם מציגים את עצמם בדרכים שונות, ובהתאם לפידבק שמקבלים בסביבתם, בעיקר מבני גילם שהם קבוצת השווים שלהם. מה זה אומר גרסה אידיאלית? הגרסה האידיאלית על הבמה היא בעצם... מה אני מציג כדי למצוא חן בעיני הקהל, או איך אני רוצה שיראו אותי. האדם מציג פרטים סלקטיביים בשביל לטפח את הרושם הרצוי אצל הקהל שצופה בו, ומשנה את התנהגותו בהתאם לתגובות הקהל. על פי הגישה של גופמן, האינדיבידואל מציג את גרסת האידיאל ולא את הגרסה האותנטית שלו. לטענתו, בני אדם מנסים כל הזמן לשלוט באופן בו אחרים רואים אותם. ישנם אפילו מחקרים, כמו זה של בויד למשל, הטוענים כי הגישה של גופמן להצגה עצמית יכולה להוות הסבר להצגת העצמי ברשתות החברתיות. במרחב המקוון, החשיפה היא סלקטיבית. האדם בוחר אילו פרטים לשתף במטרה להציג בפני הקהל את העצמי אידיאלי המותאם לקהל הרואה והמגיב. כפי שעלה באחד הרעיונות, החברה מציגה לנו אידיאל מסוים שאנחנו רוצים לשאוף אליו. להגיע כמה שיותר למה שהחברה מייצגת לנו. אז כן, הרגשתי שאני רוצה לעשות שינויים בעצמי בעקבות מה שאני רואה ברשת. אנשים בכלל ובני נוער בפרט משתמשים ברשתות החברתיות בעיקר לצורך הצגה עצמית. לרוב הם מונעים מהרצון לעשות רושם חיובי על האחר או מהרצון ליצור רושם התואם את האידיאלים שלהם. המרחב הווירטואלי מאפשר גמישות בהצגת העצמי. יש בו אפשרות לאנונימיות, אפשרות לשלוט בתוכן שמעלים ולהתאים אותו להצגת עצמי אופטימלי. כמו למשל בחירה אילו תמונות לעלות ואפשרות לערוך את המידע והתוכן לפני שמעלים או שולחים. ברשת החברתית המתבגרים מציגים את העצמי שלהם באופן מודע וכפי שרוצים שאחרים יראו אותם. בעצם פעולה זו הם מקבלים תוקף חברתי המשפיע על תפיסת העצמי ועל בניית וגיבוש זהותם. לדברי בויד, רואים בפרופיל העצמי המקוון שלהם הרחבה או העצמה לעצמי הלא מקוון והפיזי שלהם. מיכל, מה לגבי הקהילה הטרנסג'נדרית? אז לפני הכל אולי כדאי להסביר שזו קהילה שכוללת נוער, שכמו כולם מפתח זהות מינית ומגדרית, אבל הוא לא מרגיש אלימה בין הזהות שלו לייעוד המגדרי החברתי. כלומר, בן שמרגיש כמו בת או בת שמרגישה כמו בן, והם מעוניינים שיפנו אליהם במגדר שהם בחרו, המתאים להם, מבלי לפלוש לפרטים פיזיולוגיים. חשוב לציין שטרנסג'נדר או טרנסג'נדרית יכולים לעבור או לא לעבור טיפולים רפואיים, ואין לזה קשר להגדרתם כטרנסג'נדר. עכשיו, לשאלתך, נראה כי לרוב הם יבחרו בסביבה מקוונת סלקטיבית, המאפשרת ניתוק מהעולם הפיזי.
אחד המרואיינים הטרנסג'נדרים שריאנתי, אמר, אנשים שהכרתי לא ידעו שיש לי אינסטגרם, זה היה משהו מאוד אישי. מקום עבורי לבוא ולדבר על כל מיני דברים שהרגשתי מבלי שיהיה חשוף. עכשיו בואו נעבור ונשמע שיר קליל ומצחיק על אינסטגרם. Toaster, Nashville. Sutra, Walden, Kelvin, Brannon. Which one to choose? Tree, Instagram. Lamp, Instagram. Lunch, Instagram. אז נראה שהבמות העיקריות של בני הנוער היום הן אינסטגרם וטיק טוק. בפלטפורמות אלו, בהן המתבגרים מעלים תמונות, סרטונים, וסטטוסים, הצגת העצמי האידיאלית מתבטאת בבחירה ועריכה מודעת של תכלים שמעלים. אם נתייחס אל המרחב המקוון כבמה אצל נוער טיפוסי, כלומר נוער שלא משתייך לקהילת הטרנסג'נדרים, ולמרחב הפיזי מאחורי הקלעים, אז מעניין לראות מצב כמעט הפוך. בני נוער טרנסג'נדרי, בעיקר אם הם בתהליך פנימי לפני יציאה מהארון, ברמה מסוימת המרחב הפיזי הוא הבמה, והמרחב המקוון הוא מאחורי הקלעים. היות והמציאות שלהם מורכבת. כלומר, רבים מהם חיים במרחב הפיזי בהצגה, של מה שלהבנתם, לתחושתם, הקהל מצפה. ודווקא המרחב המקוון מאפשר להם להיות מי שהם, באופן טבעי ואותנטי. הזהות הטרנסג'נדרית, שבדרך כלל מוסתרת, מקבלת ביטוי. טרנסג'נדר שגדל בפריפריה, בסביבה שהנושא כלל לא דובר, אמר לי, בשביל בן אדם שהקהילה הטרנסית פיזית לא זמינה לו בחיים, זו בעצם הדרך היחידה שהייתה לי לצרוך איזושהי התחלה של תחושת קהילה, של עוד אנשים שחולקים את הזהות שלי. זה בניגוד אולי לבני נוער טיפוסיים אחרים, המתאמצים בניהול זהות במרחב המקוון. אז בהקשר הזה של המאמץ המושקע בהצגת העצמי במרחב הווירטואלי, אני רוצה לשתף אתכם בשתי שיחות שערכתי עם שתי נערות בנות 14 ו-16. והשיחה הייתה נעלה, כי עבורן ועבור חלק מחברותיהן, ההכנה להצגה על הבמה, כלומר פרסום סטורי, פוסטים או העלאת תמונה, נוגחת הרבה זמן, הרבה מחשבה ואנרגיה מושקעים בכך. מה לצלם, איפה, מה לעלות, איך לעלות? הן מתייעצות עם חברות ומבקשות את אישוריהן. אחת מהן אמרה, לפעמים אנחנו נפגשות בבית קפה. ב-20 הדקות הראשונות כולנו עסוקות בצילומים, באישורים של כולן איזה תמונות לעלות לסטורי. רק שכולן מאשרות ומעלות אנחנו מתחילות. נערה נוספת מספרת, לוקח לי בסביבות 10 דקות לעלות סטורי, אחרי שהיא כבר הכינה אותו. זה בדרך כלל הרבה דיבורים עם חברות שלי, אם לעלות, כן או לא, מה לכתוב, מתי לעלות. אני משקיעה בזה, כי אחרי הכל יש ילדים, גם בנים וגם בנות, שעוקבים אחריי, ואני רוצה להיות, את יודעת, משהו כזה אחר. ניתן לומר שמאחורי הקלעים דורש הרבה אנרגיה. מיכל, בשיחות שלך עם בני הנוער הטרנסג'נדרים עלו תכנים דומים? דווקא אני הופתעתי לשמוע מהרעיונות שערכתי איתם, שהרבה מהם אינם משתתפים פעילים ברשתות החברתיות. הם כן מאוד פעילים במרחב המקוון, הם יוצרים קשרים וירטואליים, צופים בסרטונים שקשורים לקהילה, אבל הם לא מרבים לפרסם פוסטים וסטוריז ברשתות. גם בנושאים שאינם קשורים לקהילה הלהט"בית, ואפילו בקבוצות שמיועדות אך ורק לקהילה. מעניין, הם אמרו לך מה הסיבה לזה? הם ענו שהם לא מרגישים בנוח. מסתבר שהחברה מצפה מהם להציג את הסטריאוטיפ הקיצוני של הדמות הטרנסג'נדרית. ואז ברשתות החברתיות אנחנו נראה את הטרנסג'נדריות המאוד נשיות, או את הטרנסג'נדרים המאוד גבריים, כשבפועל רוב הקהילה אינה משתייכת לאותו קיצון. אנחנו גם לאחרונה שומעים הרבה על המושג קוויר. קוויר זה, הפירוש שלו זה משונה או מוזר, שבעבר ההגדרה הזאת הייתה מילת גנאי, למישהו מהקהילה, שהנטייה המינית או המגדרית שלו לא מתיישבת עם הנורמה.
הקהילה המצאה את הכינוי הזה כדי לתאר זהות להטאבית, שאינה משתייכת להגדרה חברתית של בן, בת, הטרוסקסואל או הומוסקסואל, אלא תיאור יותר פלואידי למקום שלא נכנס למשבצת, מינית או מגדרית. לדוגמה, נערה שמעולם לא הרגישה שהיא בת, היא מחליטה לעבור תהליך, תהליך מעבר ללהיות בן. שם בעצם הוא מגלה, כי לחברה, אפילו לקהילה, הלהט"בית יש ציפייה שהוא מתנהג כבן טיפוסי. זאת אומרת, ימלא את התפקיד המגדרי, המצ'ואיסטי של להיות בן. הוא לא מרגיש שהוא שם, לא פיזית ולא רגשית. אנחנו בעיקר נראה ברשתות החברתיות את הטרנסג'נדרים שנכנסים לנו באיזושהי מסגרת מגדרית, ואלו שאינם עונים על ההגדרה ועל המשבצת הזאת, לרוב אנחנו נראה אותם מאחורי הקלעים. מרואיינת לסבית שדיברתי איתה על הנושא המגדרי, אמרה לי, אני חושבת שיש איזושהי ציפייה מהחברה, אפילו מהקהילה, להיות משהו מסוים. נגיד, יש לקהילה את המושג עוברת, לא עוברת. אם את לסבית, את צריכה להיות יותר גברית, ואז את עוברת. אם אתה הומו, אתה צריך להיות יותר נשי. אם אתה כזה, אתה צריך להיות קיצוני לשם, גם בפני הקהילה, גם בפני החברה. אני חושבת שזה נכון גם בכלל אוכלוסייה, שגם ממנה מצופה להעביר איזשהו אידיאל חברתי שהוא לרוב מוקצן. אנחנו נמצא בקצה האידיאלי של הסקאלה, אידיאל יופי, אידיאל עושר, וכולי וכולי, שאינם מתיישבים עם החיים המורכבים שכולנו חווים. אני מסכימה עם זה, ובנימה אישית, אם נחזור לשיר שממנו התחלנו, ולבמות של חיינו, הלוואי שבעתיד אנחנו כחברה נהיה טולרנטים יותר, מקבלים יותר את האחר ואת עצמנו, ונאפשר שהפער בין הבמה לאחורי הקלעים לא יהיה כל כך גדול ולא תידרש כל כך הרבה אנרגיה להתאים את עצמנו לדרישות החברה. כיועצות לעתיד, מתבהר לנו שבשביל להכיר באמת את הנועצים המתבגרים, מתבקש להכיר אותם דרך שני מרחבים במקביל. כדי לראות את השלם, אנחנו צריכים להכיר שהמרחב המקוון הוא הרחבה של המרחב הפיזי, ועל מנת להכיר באמת את המתבגרים שלנו, צריכים להיות מודעים להצגתם בשני המרחבים במקביל. אז מה נוכל לעשות כיועצות? קודם כל, עצם המודעות גורמת לנו להיות מכווננות לדבר. מכאן ברור שהשיח צריך גם הוא להיות מותאם לעולמם. תמיד לדאוג לא להכניס אותם למשבצת מסוימת, לזכור ולהזכיר שכולנו מורכבים מהרבה חלקים, נסתרים וגלויים. נכון, ולדעת לשאול ולהתעניין במה שקורה במרחב המקוון. להכניס את זה כמישור נוסף, כחלק בלתי נפרד בשיח עם הנועצים. אז תודה רבה שהייתם איתנו והקשבתם לנו. נסיים עם השיר של להקת נוער שוליים, צערי לשפה. בעיר אחת קרובה מאוד למשכנו של השטן, שטן. גדיה ילדה ספק ילדה תמיד הייתה כמו בן קטן, קטן. אז צערי Malik.